כן? זהו, זו אמר לי, תדבר עם הרב שי פירון. כן. אתה מבין, הגן הזה זה גן כזה של אומללים. גן אומללי הייתי קורא לו. קוראים לו דרך אגב אוהל שם. נבואה זה משהו שאי אפשר לברוח ממנו. אני מזכיר לך את ספר יונה, יונה מקבל נבואה, מנסה לברוח, אי אפשר לברוח מהנבואה. כלומר, זה משהו פנימי שמדבר אליך ואתה מרגיש שאתה חייב להוציא את זה, כי אם לא תוציא את זה, אז לא תצדיק את הסיבה שבגללה אתה חי. בא לך שנשב קצת? נורא נחמד לשבת פה, למרות שהגן הזה עושה עצבות. אף משטח אין לו עיגול, ולאף משטח אין רשת. מחובל כזה, אבל באים לפה הרבה חבר'ה נכבדים, משחקים פה כדורגל בימי שישי. יש מראה מסכת בעברתרה, מראה מסכת בעברתרה, דנה בשאלה מי כתב כל ספר וספר, ולגבי ספר עמוס כתוב מפורש, עמוס כתב ספרו. זאת אומרת, התפיסה היא שבעצם עמוס כתב את הספר של עצמו. אתה, כשפגשת אותי באותם ימים ואמרת לי שאתה רוצה לעשות סקר או איזה משהו על מגרשי כדורסל, אז אמרנו שניפגש פה ושתראה את מגרש הכדורסל הזה ונתאר את העץ ומסביבו וכל מה שמסביב. אבל אני, התוכנית המקורית שלי הייתה כבר הרבה זמן שיבוא מישהו כמוך באמת, שיהיה לו ראש אליי בכלל להקשיב עם אינטליגנציה רגשית כמו שלך, כמו שהספקתי להכיר אותך, וגם לספר לך סיפור שיושב על ליבי. יש שני סוגים של אנשים. יש אנשים שאומרים משהו שהבסיס המרכזי בדיבור שלהם זה מבחן התוצאה. וכשאתה מדבר על מבחן התוצאה, אתה בעצם מחשב טקטיקות, אומר מה כדאי ואסור, יתרון וחיסרון, ועוד כאלה וכאלה. זה רווח נפלא לחברה, אבל זה הפסד גדול לאמת. והחברה צריכה לפעמים מישהו שיהיה המראה שלה. שהוא בעצם יגיד, תראו איך אתם נראים, זה אתם. והתפקיד שהם מביא הוא להיות המראה של החברה, להיות התשקיף של החברה, והוא בעצם אדם שבא לשים אנשים את האמת בפרצוף. יש אנשים באמת שדברי הנבואה הם נוקבים מדי, קשים מדי לעיכול, ולכן הרבה פעמים הנביאים היו אנשים דחויים מהחברה, אנשים שהסתובבו בשולי החברה, בשווקים, נעמדו על גברות וצעקו את צעקתם, כי אנשים, כמו היום גם אז, אהבו הרבה דברים ודבר אחד הם לא אהבו, את האמת. תראה מה קרה בזמן עמוס. בזמן עמוס הפולחן הדתי היה מושלם. שמתי לנקודה הזאת, הפולחן הדתי עובד פיקס, העם מקריב זבחים או לא, תה. ויש חגיגות, ויש מעשרות, ונדבות, חבל על הזמן. אבל יש עושק גדלים. בעצם עמוס בא ואומר להם, חבר'ה, כשהמסגרת אין בתוכן, כשיש צביעות, אל תחשבו שבזה שאתם באים לתפילה כל הזמן, ואתם מקרימים את המעשרות בצד החיצוני של הדברים, כיוון שאתם לא שומרים משפט וצדקה. וזו אמירה כללית על עמוס, אבל גם על יואל ועל לא יודע מה. יש כלל בחז"ל, חכמים זיכרונם לברכה קראו כלל, כל נבואה שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. כלומר, היו עוד מיליון נביאים, זה לא כל הנביאים שהיו, היו עוד המון. אבל כל נביא שלא אמר משהו שרלוונטי, שבכל פעם שתקרא את הספר, תגיד, בונה, זה היום, זה עכשיו, זה בדיוק מה שאני צריך לעשות, הוא לא נכתב, הוא לא נשמר. החידוש הראשון זה שהיו עוד המון נביאים. אבל לא, הנבואה שלהם לא משתמעה, כי היא הייתה רלוונטית למקום, לזמן ולשעה. אבל החידוש שני זה שאנחנו בעצם צריכים עכשיו לשאול את עצמנו לא מה עמוס אמר, אלא מה עמוס אומר. כי עמוס לא אמר, עמוס אומר. עמוס כאן, הוא יושב פה בחדר עכשיו, הוא מנהל איתנו דיאלוג. והפיכת עמוס לרלוונטי, היא בעצם הדבר המדהים ביכולת שלנו לקרוא תנ"ך. למה התנ"ך הוא ספר הספרים? למה? לא בשל העובדה שהוא נכתב פעם כיצירת מופת, אלא בשל העובדה שהוא ספר שהוא ממשיך להיכתב.